אני מקווה שאני יודע מה קורה פה. אנחנו, אני אעשה ככה, אתם יכולים לראות או שזה מדי קטן. אנחנו צריכים ללמוד את העניין של רפחמי, כן. למדנו, אנחנו צריכים לסיים את העניין של רפחמי. זה מדי קטן, זה ממש קטן. אני אגדיל, אוקיי. אז אני אסתכל פה. אנחנו צריכים לסיים את העניין של רפחמי צייץ, כן? למדנו, בזה יש את... היה לו, בוא אני אגיד... היה לו פרק אחד של הקונספט של הרפח ניצוצים, כן? למדנו, זה נמצא פה, שזה, הוא דיבר על העצמות היבשות וכל העניין הזה, שבאופן כללי, כן, אפשר להגיד המקום של זה בסיפור הכולל שלו, כן? שזה באופן כללי היה אורות וכלים, כן? ונשברו, ולמדנו את כל סדר השבירה, ובעת השבירה ירדו כלים לעולם הבריאה, שזה העולם שלנו, פחות או יותר. כן, לא בנה, שרול, בריאה, יצירה, עשייה וכו'. ועכשיו, בתוך אותם כלים, לא יכול להיות שיש ממש אפס אור, כי אז היה... לא יודע איך בדיוק הוא ממשיג את זה, אבל הוא ממשיג את זה כמו הגוף של האדם, שלפי דעתו, לתחיית המתים, לא יכול להיות יש מאין, אז חייב להיות איזשהו לחלוכית, הוא קורא לזה, כן, או איזשהו חלק נשמה שנשאר בגוף. וכן, הוא אפילו מסביר שזו הסיבה שיש אבונות שלא קמים לתחיית המתים, שאצלו יש לזה כאילו תוצאה, לפחות סיבתית, כן? בגלל שאתה מלווה בריבית, למשל, אז זה גורם שהעצמות שלך מתייבשים ואין לך את הלוחית, אז אתה לא יכול לקום, כן? מתחיית המתים, כן? ואותו רעיון זה הרעיון של הניצוצות האלה, שהם איזה שהם ניצוצות שיורדים עם הכלים בשעת השבירה, והם מחיים את הכלים, ועכשיו יש קורה משהו, טוב, צריך לעיין מה קורה בתיקון השבירה בהקשר לזה, כן? כי הוא תמיד מדבר על עליית הרפח ניצוצות, שלכאורה זה לא דבר טוב, צריך לעלות אותם עם הכלים, אז כנראה שזה הכוונה. אוקיי, כן, אז זה היה באופן כללי המושג, כן? אנחנו צריכים, יכולים לעיין עוד במושג, אבל זה לא, עיקר הדרוש שלו הפעם זה לא במושג. עכשיו, הוא אמר, הוא תלה, מאיפה הוא הגיע למספר הזה של רפח? הוא אומר שזה מגיע מהפסוק ורוח אלוהים רחפת. רחפת זה מת רפח, או אפשר לראות את הרפח בתוך המת. שזה אומר שהרפח ניצוצי רוח אלוהים מרחפים על הכלים. כאילו זה הפירוש הסמנטי שמקביל לפירוש הרמז פה. וזה... לכאורה זה השורש בתורה למושג, למספר המילים, לא מילים, מספר הניצוצות, כן? לעניין הזה של 288, כן? מספר מעניין, נכון? 288, לא יודע. בקיצר... מה מעניין בו? לא יודע, מאיפה הוא הגיע למספר הזה? כאילו הוא מסביר מאיפה הוא הגיע, אבל זה הרי קצת מעולץ, זה נראה שהוא מגיע, מתחיל מהמספר ועובד אחורה. לא יודע. אני לא יודע אם זה אפילו כתוב בזוהר, צריך לעיין איפה הוא הביא את המספר הזה בכלל. מהפסוק מרחפת, אז למה הוא לא ספר את כל המילה למשל ויגיד שיש... אותו, אני לא יודע. כן, עכשיו הוא מביא את החשבון, והחשבון זה לא רק חשבון, זה אנחנו צריכים, זה עיקר הדרוש, כן? הוא מביא את החשבון. עכשיו, מה החשבון? החשבון באופן הכי כללי זה שרפח זה 4 פעמים 72, כן? כן, אז זה באופן הכי כללי. זה לא בדיוק ככה, אבל אני רק אומר שבשביל להבין באופן, אז בקיצור זה מתחלק לארבע, שהם ארבע אותיות, אפסג, לא ארבע אותיות, ארבע הוויות אפסג מהבן, שאצלו אפסג מהבן, כפי שאנחנו כבר למדנו בתחילת דרשעה, כבר עוד מקומות, הם שם הכי כללי. הוא תמיד מסתכל על ה... בדרך כלל הוא יגיד שזה שם אותה מויכן, אבל לא יודע בדיוק, יש לו פה גם דרש, כן? יש פה איפה זה היה? בהמשך. יש לו איזשהו דרוש איך זה, איך יש אפסג, כי לכאורה השבירה היא רק בזין תחתונות, אז איך יש אפסג, ויש לו תירוץ, אף אחד לא מבין. בקיצור זה, זה קשור לעניין הזה. בכל מקרה הוא תמיד מסתכל על הצילות, קומת הצילות כאפסג מהבן, ולכן, כשיש שבירה, כן, אז התשובה היא אתם זוכרים שהתשובה שלו לא מובנת, התשובה שלו זה התשובה שלו זה כן, אנחנו מדלגים על הרמז ונגיע עוד פעם למושג פה.
שזה נמצא פה, מה עניינם, כן? והוא מסביר שהתשובה שלו איך יש אפסק מהבן, כי אנחנו יודעים אפסק מהבן, הוא קורא לזה בתחילת דרוש אק, הוא קורא לזה קומת אדם, כל אדם, שזה הפרצוף שלם אצלו, כל אדם מצוי מאפסק מהבן, שזה בעצמו מה שאנחנו מכירים בתור חוכמה בינה תפארת מלכות, כן? או איך שאריזל היה אומר, אבא ואמא וזון. ועכשיו יש בעיה, כי הרי אבא ואמא אין להם שבירה, כן? ואפילו שיש כן שבירה באבא ואמא, זה לא יתרץ את זה, כן? כי אנחנו, הרי כל הנתצות האלה הם שירדו לעולם הבריאה, ואנחנו למדנו שהאבא ואמא לא ירדו לעולם הבריאה, כן? יש נפילה, אבל לא לעולם הבריאה, רק בתוך עולם הצילות, זה לא יכול לעזור לנו. זה לא יעזור לנו להגיד שזה העניין הזה. הוא אומר משהו אחר, האמת שזה עניין חשוב. אבל מה שהוא אומר, הפרצופי חוכמה ובינה, הם לא במה... you hear me? I don't know what's going on. לא, עוד פעם זה... לא, עכשיו זה היה טוב. עכשיו אתה שומע? לא יודע מה קורה. כן, כן. אם זה מפסיק, תגיד לי. בקיצר, אנחנו לומדים שהצילות, כחלק מכל השינויים במערכת שקורים בעולם התיקון, זה שהעולם התיקון לא נמצא במפה הנכונה, כן? הרי יש לנו מפה כללית של עולם הצילות, שבדרך כלל אנחנו יכולים לקרוא לזה האריך אנפין, כן? כי הרי זה מלמד שאחרי התיקון, כל הפרצופים מלבישים זה על גבי זה, כן? לא רק זה למעלה מזה. שיוצא שאריך אמפן הוא תופס את כל קומת האצילות, כן? כלומר, מכתב עד, מהגג ועד הרצפה, כאילו זה הפרצוף של, האדם של אריך אמפן הוא המפה של כל עולם האצילות, אפשר להגיד, כן? או אפשר להגיד, זה בעצם המקום של 10 נקודות הראשונות, כן? של עולם הנקודים שהיו זה על גבי זה, ואחרי זה הם התפשטו, ואז קורה מה? נקודת הכתר, כמו שאומר, נקודת הכתר, שזה אריך אמפן, התפשט עד למטה, ואבא ואמא לא... הלכו למקום החוכמה והבינה של אריך אמפן, שזה לכאורה המקום שלהם, אלא ירדו, ואריזל לפעמים אומר שזה בגלל גודל האור של הכתר, הם התרחקו, יש כל מיני דרושים על זה בעניין של אריך אמפן, למה בדיוק זה קרה? בגלל זה, הבא ואימא של האצילות, הם נמצאים במקום החסד והגבורה הישן, כאילו אפשר להגיד, כן? או לא רק הישן, גם במקום חסד וגבורה של אריך, שזה אותו מקום, כאילו של חסד וגבורה הישן, כן? שזה לא בדיוק מקום, כי זה היה, על גבי זה, כן, אבל באותו קומה, כן? וזה הסיבה, איך זה עוזר, הרי זה הסיפור של התיקון, זה לא הסיפור של השבירה, זה אף אחד לא מבין. אבל איכשהו, זה התשובה לשאלה איך יש אב וסג, שזה אבא ואמא, כן, או חסד, חכמה ובינה בתוך השבירה. התשובה היא שזה לא באמת אבא ואמא, זה חסד וגבורה, שאחרי התיקון, החסד והגבורה נעשים, בכל זה זה המהלך, כן? החסד והגבורה, אחרי התיקון, הם נהיים בעצמם המקום של אבא ואמא. כן? אז זו הסיבה שמה שהיה בעצם חסד וגבורה, שאבסג מהבן, אפשר לקרוא לזה חסד וגבורה, כן? אבל זה חסד וגבורה שאחרי זה נעשה המקום של אבא ואמא, אוקיי? בכל מקרה, זה בשביל המושג של אבסג מהבן, שהם באופן כללי הניצוצות של חסד גבורה, תפארת מלכות, כן? ותפארת יהיה כולל את כל השאר הספירות, כלומר נצח עוד יסוד. כן, יש, האמת שאריזל יש לו עוד איזה קטע של דרוש, איפה בדיוק הנצח עוד יסוד, אבל זה כלול בשם מה, כן? אז זה באופן הכי כללי, האבסג מהבן, אז אב זה הניצוצות של החסד, שכאילו, אלה הניצוצות שירדו לחיות את הכלים, ומה זה השל הגבורה, סליחה, כן, סג זה השל הגבורה, ומה התפארת ובן מלכות. ועכשיו, יש לו עוד פירוש מאוד, איך הוא בדיוק יגיע, אז עכשיו בוא סתם בשביל להבין, הוא היה יכול לעשות איזשהו שם אב מכל אחד מהם, איך בדיוק? לא יודע, כאילו אפשר, אבל נראה איך, כן? הרי יש, לכאורה שם אב זה שם אב, אבל איך אתה עושה שם סג לשם סג ל-72 וכו'. אז בשביל זה הוא לימד אותנו משהו מאוד כללי, כן? אתם מוכזים ראש, כן? אני לא מתבלבל, יכולתי יותר. בשביל זה הוא לימד אותנו משהו מאוד כללי, שזה... אחד המקומות היחידים, או המקום היחיד שאריזה לימד באופן מפורט ושורשי איך הסדר של השמות והגימטריות עובדים, וכפי שאני אומר, כמו כל כתבי אריזה, הם עוד מחכים למישהו ש... כאילו הרשש זה המישהו, אבל הם מחכים למישהו ש... שנו, איך אני עושה? לעשה קוהירנט, שיסדר את כל שאר הדברים לפי הדרושים היותר מסודרים, כן?
ואחד הדרושים הכי מסודרים שלו זה הרי הוא כל הזמן משחק איתנו על גימטריות ושמות ומספרי האותיות וכל מיני דברים כאלה. ופה לכאורה הוא נותן את הכלל בשביל זה, כי זה היה נצרך לו לדרוש הזה שפחות או יותר מסתדל לפי הכלל הזה, אבל לכאורה כל פעם, צריך לחשוב שזה כל פעם ככה לכאורה, אם זה החוק באמת. אלא שהוא לא תמיד זוכר. ראינו את זה. לפעמים הוא כן מזכיר את החוק הזה, זה לא כאילו שהוא תמיד שוכח. עברנו על הדבר כזה, מדרגה ראשונה, השנייה, השלישית, עברנו על כל זה, לא? כן, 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 אני עושה חזרה, כי אני לא זוכר. סתם. אנחנו, אגיע, אנחנו בעצם רק רוצים להשלים עוד כמה דברים שהוא עושה בסוף של כל מיני פרטים, אבל נגיע. כן, הוא גם מדבר על נהי בסוף, נגיע לזה. בקיצר, יש לו, כן, הוא עושה שיש, הוא הוסיפה לנו 12 מדרגות, ובעצם יש עוד יותר מדרגות, כן? אבל הוא באופן כללי אומר, קודם כל אתה צריך לחלק את הפנים והאחוריים, כן? שזה אומר, פנים זה השם בעצמו, ואחוריים זה כאשר כופלים את זה על עצמו, כן? חוזרים לאחורה כל פעם. ושנית, אתה צריך לזכור שיש הבדל בין האותיות, והוא דרך כלל תופס את האותיות של המספר של האותיות, אבל האמת שזה קצת בעייתי לכאורה, כן? כי האותיות הן לא המספר של האותיות, אבל לא יודע. והגימטריה, כן? ובאופן כללי אומר, האותיות עצמם, הם נקראים 9 ספירות עליונות, ככה הוא כתב בסוף, והגימטריה זה נקרא המלכות של כל מדרגה, פה הוא קורא לזה מדרגה שלישית ורביעית, ראשונה ושנייה, כן? אותו דבר, הפנים זה הפנים, והאחוריים זה האחוריים, כן? אז אפשר להגיד, למשל, השם הוויה עצמו, זה יהיה פנים של 9 ספירות עליונות שלו, הגימטריה של 26, כל פעם שמישהו אומר לך ש-26 זה הגימטריה של הוויה, הוא בעצם לא מתכוון למדרגה הראשונה של ההוויה, אלא מתכוון למדרגה השלישית שלו, כן? שזה הפנים של המלכות, כן? ואם הוא אומר, ההוויה זה 72 באחוריים, אז הוא מתכוון לאחוריים של המלכות, כן? אני לא זוכר אם זה כתוב פה השם הזה, אבל ככה הוא כתוב אחרי זה או במקום אחר. ועכשיו, זה כלל אחד, ועכשיו עוד כלל שכבר מחלק כל מדרגה לארבע מדרגות, ועכשיו עוד כלל זה שצריך לזכור ש יש עניין של מילוי. והוא אומר, המילוי באופן כללי הוא, עוד פעם פה לא כתוב רק המספרים, אבל בהמשך הוא כותב השמות של הספירות שלהם. באופן כללי הוא אומר, בכל מדרגה, יש את ההוויה עצמה, שזה הקטע של המדרגה, יש את המילוי הפשוט שלו, שזה החוכמה של המדרגה, ויש מילוי המילוי שזה הבינה, ולכאורה כן הלאה, עד תשלום עשר ספירות, אבל זה הוא לא סופר את זה בפירוט אף פעם. כן? אז ככה אנחנו, יש לנו פה 12 מדרגות שהן קטע חוכמה בינה, או אפשר להגיד פנים ואחוריים של התשע ספירות הלינות והמלכות של קטע חוכמה בינה, של כל מדרגה ומדרגה. ופה מתוך כל ה-12 מדרגות האלה, הוא מוצא לנו, כן? אז זה ההקדמה של ה-12 מדרגות. אני סדרתי את זה לפי שלושת המדרגות של החלוקה, כן? אני עכשיו עם הנאו-פלטוניסט, אז כן. להגיד שיש פה עיקרון שככל שזה יורד יותר, זה מתפרט יותר. כן, כן, בוודאי. הרעיון. הוא תמיד הולך, הוא כמעט תמיד הולך עם הרעיון הזה, כן? שהעליון הוא תמיד יותר פשוט, הוא יותר זה כן. הרי כל הבעיה של ההצלה, כל הסיפור. איך יוצא כן? ריבוי מאחדות. כן, כן, הוא תמיד הולך עם זה ש אבל לפעמים הוא מסבך את זה, שהוא אומר שהעליון כולל את כל התחתון וכל מיני דברים כאלה, אבל בוודאי שהוא תמיד הולך עם זה שיותר פשוט, יותר עליון. אוקיי, אז זה עיקרון פה. כן, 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 ברור. יש את עוד עיקרון, כאילו שהמספר, זה עוד עיקרון מעניין, שהוא אומר שיש את המספר של השם ואת השם עצמו, כן, כאילו פה רואים שזה מאוד, זה קשור לפיתגורס, כן? שמתמטיקה זה לא העצמות. אלא מה זה? כי יש אסנס של השם, הגימטריה זה המלכות של הדברים. אפשר להגיד, נו. טוב, זה קשור אנחנו צריכים לדבר עוד שיעור על הפילוסופיות וזה. כן, יש הרבה מה לדבר. כן, אבל כן, לכאורה אריזה לא חושב באמת שהעולם עשוי במספרים. הוא רק מדבר במספרים, כי לכאורה זה באמת, זה מקביל להקבלה, כי המלכות היא המקום תמיד שאנחנו יכולים לדבר, אז אנחנו תופסים את החלק המספרי של הדברים, ואנחנו יכולים לעשות עליו חישובים, כן? אז זה הדורש על המלכות את הפסוק. התפיסה שלנו במספרים. כן. כי זה כאילו הכי קרוב, כן? כי זה התורש של הקבלה. המלכות זה המקום הכי קרוב אלינו, אבל זה לא הדבר האמיתי. כי זה לא עצמות. אז זה הדורש על המלכות את הפסוק.
עצם המילה ספירות, דרך אגב, זה קשור ל... מספרים, כן, לא, לפי... מחלוקת, כן, יש לפדס, יש... לרמק יש באיזשהו מקום שישה פירושים על המילה ספירות. אף אחד לא יודע היסטורית מאיפה זה מגיע, כן? כאילו, היסטורית יש את המילה ספירות שה... היסטורית זה מגיע מספיר. כן, מספיר יצירה, אבל השאלה מה הספיר יצירה מתכוון. הספר יצירה לכאורה מתכוון למספרים, אבל לא בטוח שהספירות של המקובלים מגיעים מספר הבהיר, לא מספר יצירה. כאילו, הספר הבאי מפרש את ספר יצירה, אבל הבהיר יכול להיות שהוא, הבהיר אומר שזה נובע מהפסוק השמיים מספרים. יכול להיות שהוא מתכוון בעצם לספרות, כלומר לעיגולים, כן? נו, ספירס, כן? כן. שזה לא בדיוק מספרים. בכל מקרה, איך אני, איפה אני הייתי? זה, כן, אז הוא הדבר של המלכות, זה היה כתוב בשיר, עינייך בריחות בחשבון, שהמלכות רוחצת את עיניה בחשבונות של ה... או אפשר להגיד מתגלה, כן, העיניים שלה היא, כלומר, המראה שלה היא בחשבון של הפסוקים וגימטריות וכו'. אוקיי. איפה היינו? טוב, זה לכאורה מה שהחלוקה פה. ועכשיו, מתוך זה הוא מביא את החשבון של הרפ"ח ניצוצות, כן, בואו נסיים. וכי, למה? קודם כל יש לו כלל פשוט, בוא, כן, חלוקה כפולה עוד פעם. זה פשוט שהמדרגה של הרפ"ח היא מדרגה יותר קטנה ממדרגה שנשארת באצילות, כן, כפי שכל אחד יבין שהנשמה, חלק הנשמה שהבעלת אוב מדברת איתם, כן, זה הדרוש שלה, זה חלק הפחות של הנשמה, כן. החלק היותר עליון של הנשמה ללכת לגן עדן, רק נשאר איזשהו חלק לחיות את הגוף, כן? בגלל זה ש... בגלל זה יותר טוב ל... טוב, לא משנה. בגלל זה מי ש... כל ה... זה הרי קשור לכל ה... כל העניינים ש... כן, עוד פעם, המדרגות של המתגלים הן המדרגות הנחותות, כן? והמדרגות שאפשר רק להבין אותן הן מדרגות יותר גדולות, כן? אריזל אומר שכל ההשתתחות על הכברים זה להתקשר למדרגת הנפש של... של הצדיק שנשארת ב... כלומר הרפח, הסוג של הרפח. שנשארת בקבר, כן? אבל למשל, הדברי תורה שלו, זה המדרגה ביותר גבוהה, נכון? איפה אני? בקיצר, זה כלל ראשון. וכלל שני, שבוודאי, בתוך החלוקה הזאת, כן? בתוך החלוקה של הפסג מהבן, שזה אז בטח, בכל אחד, ככל שהוא יותר תחתון, יורד מדרגה יותר עליונה, כן? כאילו אם אתה שם אב, כלומר החסד, או החוכמה, כן, או החוכמה שהלבישה לחסד, איך שנרקיד. אז המדרגה שנופל ממך הוא מדרגה קטנה, כי אתה נשאר עם מדרגות, ואם אתה, כן, כאילו, אם ממשיכים את הדימוי שלי, הצדיקים היותר קטנים, יש יותר אור בקברים שלהם, כן? כי הם לא מצליחים להעלות את ה... כן, טוב. כלי יש משהו כזה, זה גם הגיוני, זה לא... בקיצר, אז זה... אז זה אני, רבינו כן. לא נודע מקום קבועתו, כי אין מה... מה? מוישה רבינו, אין לו בכלל קבר. כן, טוב, אני לא יודע, באמת קשה, איך הוא יעשה תחי הסמייסים. טוב. לא, אבל מבחינת שיש, אתה נראור בקברים. אז שאין סיבה ללכת לקבר שלו, כי זה... כן, לא כן, שם הקבר יש... חייס נשת. יש, לרב נחמן לא מסכים עם התיאוריה הזאת, כי הוא טוען שזה הולך הפוך, לא יודע. אוקיי. בקיצר, עכשיו, אז מה העניין? כן, הוא כבר נתן לנו את ה... אני מדלג פה, כי פה... כן, וזה את כבר אמרנו. וגם למדנו כל זה, אנחנו רק עושים... אנחנו צריכים לה... נו, יש בעיה עם העץ רחח, משהו נתקע. אוליה אור לבן עכשיו. לא יודע. closer and open it again. בקיצר, אני אגיד לכם. בקיצר, אז מה נופל משם אב? משם אב נופל מדרגה שביעית, כן? יש לי, יש, אמת, יש בסידור סיכום של זה, שאולי בשביל החזרה. אם נחפשים איזשהו סידור בעולם, למשל, איפה? חייס. יש באיזשהו לעולם. קבלה. מה זה, מה רואים פה? אמרתם, לא, אני רוצה להראות לך איך נראה הרפ"ח ניצוץ הזה יותר קל. זה הקבר של מישהו שם? איפה? מה אתה רואה? אני לא יודע. מה? תמונת קטעייה. כזה, לא, זה סתם איזה. איפה?
one second, I just want to... Let me just see anything. Let me ask... second. Okay. Kaddish. Okay, and here. How do I do it? If I show you this line, for example. Okay. Yeah, you see that? Tough. So stamp. קרז, אז בסידור כל פעם שהם עושים איזשהו ייחוד, אז הם מעלים מרפח ניצוצות. אז הוא נותן לך גם את שמות המדרגות. כן, הוא אומר שהשם אב זה, כן, השם אב של, זה של, של אב, זה מדרגה שביעית, כן? כלומר, מה זה מדרגה שביעית? מדרגה שביעית זה כפשוטו, כן? בדרך כלל כשאנחנו אומרים שם אב, זה יוצא מדרגה שביעית, כן? למה זה מדרגה שביעית? כי זה מילוי, אז זה כבר בקבוצה השנייה, וזה מספר שזה נותן אותו... וזה הפנים של המספר, כן? זה פנים של המספר של החוכמה, כן? אפשר להגיד פנים דמלכות דחוכמה, זה גם כתוב, לא כתוב פה? אבל לפעמים הרשש כותב את זה, פנים דמלכות דחוכמה. כמעט, מה החשבון של שבע? איך זה שבע? כי יש לנו 12 מדרגות, שהן 3-3-3, כן? מילוי זה כבר בקבוצה השנייה, כן? או אפשר להגיד בחוכמה, כן? אז זה חייב להיות בין, אני עושה מתמטיקה, זה חייב להיות בין 5-8, כן? ועכשיו, האם זה פנים של המילוי, האחוריים של המילוי, כן? זה הפנים של המילוי, כן? אז זה לא מדרגה ה... כמה זה? אמרת שיש 12 ויש 4 קבוצות? כמה? כן, איפה? אני עושה צ'ארט. יש 12 מדרגות בדרוש הזה, שהם נחלקים לשלושה קבוצות של 4. אה, שלושה קבוצות, בסדר. אין 5-8. כן. ועכשיו, זה הפנים, כן? שזה אומר... קודם כל זה המספר, כן? בוא נגיד ככה. זה המספר, שזה אומר שזה במלכות. כלומר, זה בחצי התחתון של... הקבוצה הזאת, כלומר במדרגה השביעית, כן? וזה לא המדרגה השמינית, כי המדרגה השמינית צריך להיות כפד. המדרגה השמינית זה האחוריים של זה, כן? זה האחוריים של זה. הפנים של המלכות של החוכמה. איך הוא זה פנים? כי זה ישר. האחוריים נראה ככה, כן? האחוריים זה... איפה יש לך אחוריים? למשל, המלכות זה האחוריים. האחוריים זה שאתה כותב כל פעם את האותיות הקודמות עוד פעם. יוד, יוד, קי, יוד, קי, וו, יוד, קי, וו, קי, זה נקרא האחוריים אצלם. או לפעמים מוקרים לזה ריבוע, או... לא יודע איך קוראים לזה ב... כן? זה נקרא אחוריים, אז בגלל שזה פנים, אז זה יוצא מדרגה שביעית, כן? make sense? אוקיי, מהשם סאג, אז זה השם אב, כלומר נשאר לו שישה מדרגות, כן? וזה אנחנו רואים שהוא הכי צדיק, כי נשאר לו שישה מדרגות, רק מהמדרגה השביעית והלאה, ועוד כלל שהאריזה מלמד, כל פעם זה והלאה, כלומר כל שאר המדרגות גם, אלא שאנחנו חושבים את העליון וכולל בזה כל מה שתחתיו, כן? עכשיו, במדרגה של הגבורה, כבר בסאג, עוד פעם אנחנו סופרים סאג, אבל סאג זה רק 63, איך אנחנו מגיעים ל-72, אז הוא אומר שמסאג נפלו עוד שתי מדרגות, שזה ממדרגה חמישית, מה זה מדרגה חמישית? המדרגה חמישית זה ה-10 אותיות של השם סאג, נכון? נכון, מה זה מדרגה חמישית? מדרגה חמישית זה הראשון בקבוצה השנייה. כן, שזה עוד פעם הפנים, והמספר עצמו, שזה 10 אותיות, והוא סופר את זה כ-10, ואז הוא אומר שאם משום מה, ואחרי זה הוא יש לו הסבר למה הוא עושה את, את הדבר הזה, הוא כתב את זה פעם. כן, אנחנו, מן שם סג, ידעו שתי מדרגות, הוא קורא לזה שתי מדרגות, ויש לו אחרי זה הסבר למה, אני חושב שזה מה שאנחנו רצינו ללמוד היום, אבל שתי מדרגות, שתי מדרגה שביעית, שזה... 63, וגם עוד 10 מהמדרגה החמישית, כלומר נפלו מהמדרגה החמישית והלאה, אלא שמשום מה הוא חושב גם את המדרגה השביעית, שזה יוצא 73, כן? אז 73 ניצוצות ירדו מהגבורה, כן? שזה הכי הרבה מכולם. אחרי זה מה קורה עם השם השלישי, השם בן, סליחה, השם מה? כן, כמו שכתב פה, זה תפארת נצח עוד יסוד, אבל זה באופן כללי תפארת. נפל מהמדרגה השלישית. מה זה המדרגה השלישית? המדרגה השלישית זה השם אביה עצמו, נכון? המספר של השם אביה עצמו, שזה 26, נכון? אוקיי. כי למה השלישי? עוד פעם, הראשון זה השם אביה, זה 4 אותיות. השני זה האחוריים של זה.
שזה אומר עין בית, אפשר להגיד. כן, זה, אפשר לראות את זה בשם הרביעי, זה המלכות, כן? השלישי זה המספר של השם הוויה, של 26. רביעי זה האחוריים של המספר. מה? שזה עוד פעם יהיה... רגע, הראשון זה השם הוויה עצמו, השני זה המילוי שלו. לא, האחוריים שלו. השני זה תמיד האחוריים, כן? כאילו, אני תמיד מסתכל על זה כימין ושמאל, אני אעשה לך פיקצ'ר, איך זה נראה בראש שלי, כנראה שזה ככה נראה. איפה ה... איפה אני עושה פיקצ'רס? Here. I don't need. We make pictures. איפה אתם רואים זה? טוב. Oh, it's not working. Why is it not working? I don't know what you're seeing. Ugh, it's not working this. טוב, we'll make a board. How do you make a board? No, sure. Here. Whiteboard. טוב, ככה. זה נראה אצלי ככה, אוקיי? זה כל שם נראה ככה. Sorry, do another one. No? למה, why is it not doing what I wanted to do? טוב, this is the shortest way to make a grid, משיגה. Why am I doing it? Such a crazy thing. Why is it not? Okay. כן, זה grid של 4x4. כן, ואני חושב ככה. פה. אופס. פה זה שם פשוט, כן? שאני אשים שמות. אוקיי. לא אשים שמות. כן, פה זה... השני זה אחוריים של זה. כן, אפשר, אני שם על זה בצד שמאל. השלישי זה מספר הפשוט. פשוט זה לא בדיוק נכון, אפשר להצליח להגיד ישר, כן? שזה הפך מאחוריים, אבל בסדר. ומספר האחוריים. זה המבנה שלו, כן? וזה אותו דבר. אחוריים. אחוריים זה נראה, אחוריים, אופס, למה זה? זה היוד ויודי ויודי ו... כן, אחוריים זה... אחוריים זה כזה איש שלומד כמו שאני לומד, שכל פעם חוזר לתחילת הדרוש ואומר את זה עוד פעם, כן? אוקיי. זה נאנח, כן? כן, נאנח, אקזקטלי. רגע. Sorry, I'm just confusing you, I'm just making things. קיצר. מספר האחוריים. זה מספר האחוריים. כן, אז זהו, בגלל זה אני מחלק את זה ככה, כן? יש לך חלוקה הוריזונטלית של פשוט ואחוריים, וחלוקה ורטיקלית של מספר ועצם, אפשר לקרוא לזה, כן? או... כמו שעוד פעם, לדברים האלה יש שם, שזה, שהמלבן העליון זה 9 סבירות עליונות, התחתון זה המלכות, כן? ופשוט... זה 4 ראשונים, ואחרי זה לוקחים את המבנה הזה... אותו דבר, המבנה הזה אותו דבר, בקבוצה השנייה והשלישית והרביעית אם יש וכו', כן? כי ההבדל הוא רק שהראשון זה השם הפשוט, והשני זה המילוי, והשלישי זה המילוי המילוי, כן? אבל זה אותו דבר, אותם 4 מדרגות כל פעם. כן? אוקיי, הבנתי. כל פעם זה יותר ויותר ממולא. כן, זה יהיה פשוט יותר ארוך ומספרים יותר גדולים וכולי, אבל לא, אותו מבנה זה תמיד אותו מבנה. כן, אז זה העניין. כן, זה אחוריים זה, כן, זהו. איפה אני? טוב, בוא נחזור לזה. אני אחזור לסידור שלי, כן, זהו. אז עכשיו זה, אז מדרגה ראשונה זה המדרגה השביעית, כן? שזה אומר, כן? עוד פעם, המדרגה השביעית זה הפנים של המילוי. כן? השם סג יש לך מדרגה החמישית, שזה המספר של, של המילוי, והשביעית שזה מספר האותיות של המילוי והמספר של המילוי, זה יוצא 73, ובשם מה הוא עושה, הוא אומר ש, כן, בגלל שהוא יותר חלש, הנפלו, עוד נשארו לו רק שתי מדרגות, כן? ונפלו מי המדרגה השלישית, כן? מה זה המדרגה השלישית? אתם זוכרים? המדרגה השלישית זה המספר של השם הפשוט, כן? יש בעיה, כי צריך להגיד, כן? כן, המספר של השם הפשוט, של 26, כן? ועוד פעם, גם מדרגה שביעית. יש לו הסבר שהוא תמיד לוקח את המדרגה השביעית. כאילו, כי המדרגה השביעית, אם אתם זוכרים, הרי אנחנו כל הזמן קוראים לזה שם אב סג מהבן, כן? וזה תמיד שמות של המדרגה השביעית, כן? אז כנראה שהמדרגה השביעית זה כאילו, יש לו איזשהו ייחוד, שזה מראה לנו בצורה הכי טובה את מה שמאפיין את השם הזה, אז הוא תמיד הולך ביחד. ו...
בגלל זה 26 פלוס 54, פלוס 45, יוצא כמה? 71, נכון? כן, אז זה 71, כן, אז זה מתאזן, כן? כי פה יש 73, פה 71, אז אנחנו עדיין בחשבון הנכון. ובמדרגה הרביעית, בשם בן, במלכות, נופל כל המדרגות חוץ מהראשונה. כלומר, הראשונה, אנחנו למדנו מה הראשונה, זה פנים של השם עצמו. אחוריים זה, אחוריים זה השני זה האחוריים של השם עצמו, כן? והוא אומר, אז זה, שזה לכאורה רק האותיות האלה, אבל הוא אומר שאנחנו נספור אותו כמו שהוא המדרגה הרביעית, שזה המספר של זה, שזה עוד פעם 72, כן? זה ידוע, אתם צריכים להכיר את זה מבית יוסף בהלכות ראש השנה, שיש שתי סוגי שם עין בית, כן? יש שלושה סוגי שם עין בית, כן? יש את שם עין בית של הפרשת בשלח שמה, כן? שמובא ברשי בסוכה, ויש שם עין בית, שזה שם עין בית המילוי, כן? שזה השם הבית שאריזל פחות או יותר המציא, לא בדיוק, כתוב בזוהר, ויש שם עין בית שזה הרבית יוסף קורא שזה שם השם ההוויה המתגלגל בריבועו או משהו כזה. הוא לא קורא לזה אחוריים, אריזל לא קורא לזה אחוריים, שזה השם העין בית של ננח, כן? של יוד יוד קי, יוד קי וו, יוד קי וו קי, זה גם יוצא עין בית. אז זה המדרגה הרביעית, כן? אז זה מה שנפל מהמלכות, אז זה ככה אנחנו הגענו לרפח ניצוצות, כן? בסדר? make sense? גם לא. לא עושה סנס? לא. למה לא? הייתי מבין את זה, כאילו... לא, הכל הגיוני, כאילו, מה חסר? You don't think it makes sense, what should I do? Okay. Let's go back to the book. תחזור על זה שנייה. הוא עושה כל מיני אילוצים, בואו, עכשיו הוא הולך לתרץ את האילוצים שלו, זה אנחנו צריכים ללמוד בעצם. לא, אני רוצה עוד פעם להבין את המילים, אבל... איזה מילים? מה אתה רוצה ללמוד? איזה? עוד פעם, זה לא נכנס לי בראש. You want this picture? התמונה קודם, כן, זה טובה. מה זה אומר שהעין הוא בית של העין בית? נתחיל מהתך. כי זה עין בית. טוב, אני לא יודע, תשכח מזה, אני לא בטוח למה הוא כותב עין בית של העין בית. כי זה עין בית, אבל זה לא בדיוק עין בית, כי הרי השנייה זה עין א', אבל טוב, עם הכל זה עין בית, לא יודע. לא יודע למה הוא כותב עין בית, האמת. צריך להסתכל. הוא כותב פה הרבה דברים שלא לא קשורים לדרוש שלנו, כי הוא כותב כל אופן שאפשר לחלק את זה, כן? אנחנו צריכים להסתכל רק על אותיות. כן. יש פה יותר מדי דברים. תשכחו מהחלק הזה, למשל. זה סתם קשור לעניין אחר, כן? אוקיי. נו, תסתכל רק על זה, איך אני עושה? זה עצור. Whatever. That's enough. זה השמות שנפלו, זה הכל. כל השעה זה תיאורים של מה זה בדיוק ואיך זה מתחלק לפי כל מיני חלקות. אבל זה, כן, זה מה שאנחנו למדנו בעצם. זה הדרוש שמסביר. אבל תשכח מהאבדסאג, סארי. זה עוד פעם יותר מדי דברים. זהו. הוא רוצה, הוא כותב את זה פשוט כי זה שם של אבסאג מהבן, כן? וכל אחד עולה עין בית איכשהו, כן? אז... למה זה סאג? למה השני זה סאג? זה סג, השם הזה עולה 63. עוד פעם, זה המדרגה השביעית שלו, כן, אם אתם רוצים להסתכל ככה. מה, שפעמיים עושים יהודי... השם סג הוא שם מעורבב, כן? השם אב, זה כל השמות אלה, זה השמות היסודיים של האריזל, כן? הוא לקח את ארבעת השמות האלה ככללים תמיד, והם תמיד, השם אב הוא שעושים יוד בכל מקום אפשרי, השם מה עושים א' בכל מקום אפשרי, כן? השם בן לא נמצא פה, כן? השם בן זה, זה שזה נראה ככה, כן? זה השם בן, שלוקחים ה' בכל מקום אפשרי וזהו. ושם סג זה שם מעורבב, ששמים י' בהייז ו... השם בן לא ראיתי, איך עושים בן? בן זה ככה. here. 20, 30, 40, 52, כן? הנה, רואים אותו. אין, זהו, יש, פה יש לך את השמות כפשוטם, כן? זה, אנחנו מכירים אב, סג, מעבד, כן? והרפח זה מסובך, כי הוא... זה חמיע, כן? הוא מסתכל על שעה, אב מעבד, אב סג מעבד, זה מה שאני אומר, לא זה הדרוש הזה הוא חשוב, כן? ואנחנו תמיד מכירים את המרובע הזה של אב סג מעבד, כן? זה השמות, כן? ופה פתאום אתה מבין שזה רק סימן לשם, כן? כאילו יש מדרגה שלמה שנקרא למשל חוכמה,
שאין בזה רק שם אב, הרי יש בזה 12 מדרגות לפחות, כן? ושם אב זה בסך הכל מדרגה השביעית שאפשר להגיד, על שם זה זה נקרא, כן? כי זה פשוט, כי שם אנחנו יכולים לתפוס את המספר שהוא שונה, כן? הרי בשם הפשוט אין הבדל, אי אפשר לראות הבדל, אבל זה עדיין שם שונה, כן? כאילו יש השם של החוכמה והשם של הבינה, זה לא אותו שם. אפילו שזה נראה אותו דבר, כן? לפעמים אנחנו יכולים לראות את ההבדל בניקוד וכל מיני מקומות, אבל המסמן הכי טוב זה המדרגה השביעית בעצם. וזה מה שיוצא, שכל פעם שאנחנו אומרים אבסגמה בן, אנחנו בעצם מדברים עם מדרגה שביעית של, של אותה מדרגה, כן? של, של איפה שאנחנו. כן, make sense? לא הבנתי עכשיו את מה שעשית. אני אמרתי שמהדרוש הזה יוצא, שכל פעם שאנחנו מזכירים אבסגמה בן, אנחנו בעצם מסמנים את המדרגה על ידי המדרגה השביעית שלו. אז אתה רוצה לדעת המדרגה השביעית? כי אב הוא לא באמת נראה ככה, כלומר הוא, לא, הוא רק מסמן איזושהי מדרגה שהוא למשל מדרגת החוכמה, כן? והמדרגת החוכמה בעצמו יש לו 12 מדרגות, כן? למשל, לפחות. כן? שזה יוצא, כשאני אומר אב, אני לא, אני... נו, זה כמו שאני, זה כמו כל סימן, כן? אם אתה אומר שאתה גר בבית מספר 12, זה לא שהבית שלך הוא רק מספר 12, נו. וכך הוא מסתכל על כל השמות האלה. אבו מסמן, נו. אבו מדרגה מסוימת, באופן כללי הוא חוכמה, כן? אבסג, חוכמה בינה וכו'. בכל מקום הוא יהיה בחוכמה של המקום הזה וכו'. אבל... זה שאנחנו קוראים לו שם אב, כן? השם אב בעצמו, אפשר להגיד, ככה הוא מדבר פה בשם בשער הפח, אולי זה משהו מבלבל. הוא אומר שנפלה, כמו שאני אומר, האב של השם אב, או המדרגה השביעית של השם אב, כן? יש מדרגה של השם אב שהוא בכלל 26, שהוא בכלל מספר אחר, כן? זה לא סתירה, כי השם אב הוא רק מסמן איזושהי מדרגה שאנחנו נוקטים אותה בדרך כלל על ידי השם אב, כי שם הכי קל לנו לתפוס את ההבדל. או אולי מאות סיבות, אבל זו סיבה טובה. אולי יש עוד סיבות. Make sense? אז אבו לא מספר, תומר, בעצם לא מספר. הוא אבו מספר, אבל אם אתה רוצה להבדיל את המספר, אתה צריך להגיד שזה מדרגה השביעית. אם אתה רוצה להשתמש בשם אב של ה-12 מדרגות שלנו. למה אני רוצה להגדיר אותו, הוא צריך את השביעית? כי זה השביעי, מה זה אומר למה? כי הסברנו למה זה שביעי. כי כל הפלפול הזה עם הקופסאות שלי, נו? כבר נדמו על קופסאות, אז... אוקיי. אני רק אומר שזה תלוי איך אתה... אולי זו הסיבה שהוא נכנס לכל הפירוט הזה פה. זה תלוי מה אתה רוצה לדבר. מה אתה רוצה להשתמש בשם אב כמסמל איזושהי מדרגה, כמסמל איזושהי מדרגה? אז אתה לא רק מתכוון לשם אב, אתה יכול, עושה סנס להגיד סג דה אב, כן? מה זה סג דה אב? או שאתה סג עוד דה אב. לא, כי האב הוא רק מרמז לאיזושהי מדרגה שלמה, שבעצמה אפשר לפרט למיליון מדרגות, כן? ואז הוא בעצם הולך עם זה עוד שלב קדימה, ואומר שזה שאנחנו משתמשים בשם מסוים, במילה מסוימת, זה בעצמו אני יכול להגיד לך בדיוק לאיזה חלק מה... איזה חלק מהשם באמת נראה ככה, כן? כי משם לקחתי את השם, ויכול להיות שהוא יגיד שמת, זה יכול להיות שהוא כותב את זה פה, כן? לא רק, הוא כותב את זה במפורש פה, כן? ולכן אנו מזכירים שזה הטעם שנקרא אבסגמה בן, שהוא מספר המדרגה השביעית, שכן משונים במילויים, חוץ מהשם, מהרבי. כאילו, הוא, לפעמים הוא יכול להיות שהוא רוצה שתחשוב שהסיבה שהוא תמיד אומר שאבסגמה בן, זה בגלל שזה החלקים שנפלו, אז כאילו זה החלקים שאנחנו תופסים, משהו כזה, כן? כאילו יש סיבה אנתולוגית למה זה מסומן על ידי החלק הזה. כן? Where are you? Make sense or it doesn't make sense? Then, נשת, נשת. אוקיי. לא, עכשיו אנחנו... איפה אנחנו? אתם נמצאים אצל החכמה שלי? I don't hear you. אני איתך. Okay, you could see the אצל החכמה now? I don't know what you're seeing. אוקיי. Okay. לא, אני רואה עדיין את הסרטוט. אז אני צריך לעשות זה. אוקיי. Okay. לא הבנתי כך מרוויח מכל הסיפור הזה. אוקיי, בואו נמשיך. זה הסיפור שלו. בואו נראה איפה אני... אתנו צריכים לתת טעם. פה אני חושב שאנחנו פה אוחזים, אם לא, אז אנחנו מתחילים מפה בכל מקרה. צריכים לתת טעם על קצת שינויים שנמצאים במספרים האלה.
פה, עכשיו הוא מנסה ליישב כל מיני אילוצים שלו, כן? למה בדיוק הוא? כי הוא עושה לכאורה כל מיני דברים לא מוכרחים. כי ביד האב אנחנו לוקחים רק חשבון מדרגה אחת, שהיא שביעית. בסג אנחנו לוקחים שתי מדרגות, שזה החמישית והשביעית. ומה אנחנו לוקחים שתי מדרגות, שזה השלישית והשביעית, ובין מדרגה אחת לבדה והיא השנית, הרביעית. ועוד, אז זה הבדל אחד שצריך להבין. למה לפעמים אנחנו לוקחים שם אחד, מדרגה אחת, לפעמים אנחנו סופרים שתי מדרגות, מה זה המשחק הזה? שאלה שנייה, כמשלושה הוויות ראשונות לקחנו מבחינת פנים, כן? כי עוד פעם, כל פעם, כל שם שהוא כתוב ישר הוא מבחינת פנים. ומהרביעית לקחנו מבחינת מספר האחוריים, שזה עוד עניין, וכמה שינויים האחרים שהתפרו בכלל הביור. אז הוא לתת כמה כללים של הסברים ועניין. ומה שאני אתבאר, כי הצד השווה שבארבע הוויות האלה, הוא שמנה מדרגה השביעית ואילך, כשבכל ארבע הוויות הכל נפלו. והנה, כן, זה הצד השווה, כן? כי אפילו הכי עליון, כלומר, השם אב, שנשאר לו שישה מדרגות, גם הוא איבד מהמדרגה השביעית והלאה, אז כאילו, אם אתה רוצה להגיד כלל קצר, תגיד שמהשביעי, כולם נפלו. וכל המדרגות שתחת המדרגה השביעית הנזכרים, אינם נכנסות כלל במספר הרפח ניצוצות, וכולם בטל אוטפה. ולכן, אינו מזכירים באלו הרפח ניצוצות, רק מבחינת זו המדרגה השביעית שבכל הוויה, שזה הטעם שנקרא אבסגמה בן, שהוא מספר, כן, פה אומר שמה, המדרגה השביעית שבכל הוויה מהן, כי הם שונים ממוליהן, לכן אין מספרם שווין. כן? אופס. אז קודם כל, השבתי לך שאני לא צריך אף פעם לספור מדרגה מאוחרת למדרגה השביעית, כן? כי לכל היותר נפלו מהמדרגה השביעית. וכל השאר הם בטלים בם, ואז לא צריך לספור, כן? וגם לכן אנחנו מזכירים במספר רפח, אלא אלה במספרים של מלויים של יש באלה הוויות, כמו שנתפה, זולת בהוויה הרביעית, שלא הכנסנו מספר רפח למדרגה הרביעית שבה, כנזכר, יש ההבחנה שהרביעית של השם בן, כן עשינו משהו אחר, שכן התחלנו מהמדרגה, אנחנו כן לוקחים מדרגה למעלה מהמדרגה השביעית, בתור עיקר המספר, וצריך לתת לזה טעם בהמשך. גם צריך שתדע, עוד כלל, כי במקום שאנחנו מונים מבחינת הפנים, אין מבחינת האחוריים נמנית במספר כלל. למה? כי עוד פעם, כי זה, יש לו את הכלל של התפל בטל לעיקר, ושאם הפנים נופלים, כל שכן האחוריים התפלים להם, לכן בשלוש ההוויות הראשונות שמנינו מבחינת הפנים, לא צריך לזכור מבחינת האחוריים, כי נפלו האחוריים גם, כמובן, כי הם יותר תחתונים מהם, אבל לא צריך, זולת בהוויה הרביעית שלא מנינו הפנים, ועוד פעם, הרביעי הוא היוצא מהכלל, וצריך לתת לזה הסבר. גם צריך שתדע, עוד פעם, עכשיו יש לו כלל הכי מעניין מכל הכללים פה, כאילו הכי מחודש, כי הכללים הקודמים הם פשוטים, כן? הם לפי ההיגיון הפשוט. כי כל מקום שיש שני מספרים שווים, אין אנחנו מונים שניהם. דרך משל, המשל, כאילו נתבאר כי 10 אותיות המילוי סג ו-10 אותיות המילוי מה ירדו בבריאה, כן? למשל, אנחנו למדנו ש-10 אותיות המילוי סג, שזה המדרגה החמישית, כן? ואותו דבר המילוי מה, גם הוא הפסיד את המדרגה החמישית, שניהם ירדו בבריאה. ולכן, כיוון שמנינו מבחינת אסד, כן, מה למדנו, מה נפל מהשם מה, או מה מהמדרגה החמישית, כן? וכאילו מה מהמדרגה השלישית, אז למה הוא, במילה, האמת שזה לכאורה, שנייה, למה הוא צריך את התירוץ הזה? וכיוון שנתבאר, נענינו מבחינת עשרה דסג, אין אנחנו מונים עשרה דמה, כמו שמענו, כי גם הדרגה השביעית, שמספר עשרה אותיות, לא היינו מונים כולם, אלא לפי שהם חלוקות מלויים, זה אב ודסג, וזה מה, וזה בן. אז לכאורה יש לו קושיה, אני לא מבין את הקושיה, כי לכאורה זה למטה, אז זה צריך להיות בכלל, הרי הוא סופר משם סג מהמדרגה השלישית, אז למה הוא רוצה שנספור את המדרגה החמישית? לא בטוח, אבל כאילו יש לו קושיה, שצריך לזכור את המדרגה החמישית, והתשובה שלו, זה שבגלל שהמדרגה השפשית זה פשוט מספר 10, וכבר יש לנו מספר 10 בשם סייק, אז הוא לא נחשב. וטעם לזה, הוא מובן כשנקדים להקדמה אחת, הוא נותן לך הסבר אמיתי לזה. והוא כי הנה, כאשר המדרגות שוות במציאותן, שתיהן נשארות במדרגה העליונה שבהן. פירוש, כי אם המדרגה החמישית תסייק ודמה, שהן מכינת 10 אותיות דמילוי שלהן, שתיהן נפלו בבריאה. ואמנם 10 אותיות דמילוי דמה, לא ידעו בבריאה במקום הראוי להם, למשל ניצוצי מה, אלא נשארו מחוברים למעלה בעשר אותיות מילוי דסג, להיותן שווים במספרם 10 ו-10. וזה הטעם שעשר אותיות מילוי דסג נכנסנו במספר רפח, אבל עשר אותיות מילוי מה לא הכנסנו במספר רפח, כמו שתראה למעלה. כן, ועניין? והוא כותב עוד פעם את אותו דבר, כי במה שנודע, כי הוויה דעה וירדה ונפלה בבריאה טרם שרביות, כי הנאצלת והמולכת בתחילה, היא הנשפרת והנופלת בתחילה.
ונודע כי הוויה דאב נצלה תחילה וכן נפלה תחילה. בכל דרך זה בסג מהבן, ונמצא כי כשירדו עשר אותיות המילוי דמק, ומצאו שם בבריאת עשר אותיות המילוי סג, ופוגעם בהם נתחברו עמהם, ונעקבו שם ולא ירדו עוד למטה, במקום לאותם שווים במספרם כנזכר, אבל מדגן שביעית שבהם אשר חלוקים, כי זה סג וזה מה, ואינם שווים, לכן נלכלו יחד במספר אחד, לכן כשירד מספר המה ירדה עד מקומה עצמה, ולא תקפה עם הסג העומדת למעלה מן הבריאה עצמה, ולכן הסג המה נכנסו ברטות כל אחד מספר הפח. ונגם מספר המדרגה השלישית שממה שהוא מספר, שהיא מספר 26, נכנסה במספר הפח, ושמן האב והסג לא ירדו השם מדרגה השלישית, ולכן יש שם השינוי שיש בשלושת הוויות הפסג מה. כן, אז פה הוא אומר משהו חדש, הוא אומר שזה שאנחנו אמרנו בכלל ש... שנייה, זה שאני אומר שלא סופרים את ה... נגיד את המדרגה החמישית של מה, ואני קודם כל נתת לך כאילו הסבר טכני, כאילו שזה אותו דבר, אז אני לא רוצה לספור אותו מספר פעמיים, אבל לא נתן לזה הסבר אמיתי, שאומר שיש טבע של כל המדרגות להתאחז בדברים שווים, ופתאום הוא אומר שאפילו שלכאורה המדרגה החמישית של השם מה, והמדרגה החמישית של השם סג, הם לא אותה מדרגה בכלל, כן? זה השם סג וזה השם מה. ובגלל שיש להם אותו מספר, אז הם פתאום מחותנים, והם יכולים להישאר במקומם. אז כאילו, לא רק שהם מחותנים והם לא נחשבים כמדרגות לפני עצמם, אלא שבאמת, כאשר נופלים, כאשר הסג, מה נופל, והסג, מה נופל הרי אחרי הסג, אז הוא פוגש, המדרגה החמישית שלו פוגש את המדרגה החמישית של השם סג, והוא מתחבר איתו ולא נופל יותר, ולכן הוא לא נחשב, כשאתה מסתכל על מה יורד, אז הוא אין לו מקום בפני עצמו, מה שאין כן ה... המדרגה השביעית שבו הוא לא שווה, בגלל זה הוא נחשב. אותו דבר המדרגה היתר עליונה, שזה מדרגה השלישית, אין לו למי להתחבר, אז הוא נופל, ובגלל זה אנחנו סופרים את המדרגות האלה ולא מדרגות אחרים. כן? Make sense? Well, I'm gonna finish more. מנס, נשתדל לסיים את העניין הזה. עכשיו, מה, אז זה היה לי השב, למה הוא לא סופר את המדרגה החמישית של השם מה? כן? כי... והסיבה היא שזה נתחבר למדרגה החמישית של השם סג. עכשיו הוא צריך לתת הסבר של השונים של השם בן, כן? למדנו שיש כמה שונים בשם בן, בין שאר השמות. ונתבר, כי הבן, בגלל שהוא במלכות, שהיא תחתונה וגרועה מכולם, לכן שירתה גדולה מכולם. כן? למד, כי לא עולם מנו בעצות, רק המדרגה הראשונה, וכל שאר המדרגות, מאה שנייה, כולם יעדו בבריאה. וזה תבין למה המלכות לא נשארה רק מבחינת נקודה אחת, כי לא נשארה ממנו רק מדרגה הראשונה, בלבד שמבחינת ארבע אותיותיה הפשוטים. זה קטע מאוד מעניין, שאנחנו לומדים תמיד שהמלכות היא נקודה אחת, וכל שאר הספירות יש להם יותר נקודות, כלומר, עשירית, כן? נקודה אחת, כוונה ספירה אחת מתוך עשר. והוא מחבר את זה לזה שפה שנפלו שלא נשאר לה רק מבחינת נקודה אחת, שזה מאוד מעניין, כי מה הקשר בין ה-12 נקודות האלה ל-10 ספירות, לא יודע. עכשיו, מה עוד השינויים? שיש ממנה לשלושת האחרות, כנת באלה, כאשר נמדים מבחינת הפנים, אז אין מבחינת אחוריים נכנסת בחשבון. פני הוויה זידו בן, ניסינו להפך, כן? פה יש לכאורה קושייה. כי לכאורה הוא אומר שצריך תמיד לספור את המדרגה הכי עליונה, כן? הפנים ולא אחוריים, או בכלל הכי עליון. ובהוויה השם בן, אני לא יודע שאנחנו מונים מבחינת האחוריים, שזה המדרגה הרביעית, אלא ששום מבחינת פנים בשבה לא נחשבו כלל במספר פח, אפילו שלכאורה כבר נפל מבחינת הפנים, שזה המדרגה השנייה, לא, זה מבחינת האחוריים, אבל אנחנו לא סופרים בכלל הפנים, לכאורה אנחנו צריכים לספור פנים, למשל, הפנים של המספר של השם עצמו, כי לכאורה זה עליון על המדרגה הרביעית, ובכלל פנים יותר עליון האחוריים. והתשובה היא כי סיבת מניין האחוריים הוא בשביל שאיננו מנויים הפנים, כי הרי בשלושת הוויות הראשונות שמנויים לכם הפנים, לא זכרנו אחוריים, הוויה שאנחנו מנויים הפנים, הוא לא מבין את השאלה והתשובה הזאת, לכאורה הוא כותב אותו דבר בתשובה. בהוויה הזאת שאנחנו מנויים את הפנים, אז מנויים את האחוריים שהם 10 אותיות פשוטים לאחוריים, שהוא גימטריה עין ב'. לא, כל, טוב, אני לא יודע, הוא כותב אותו דבר שלושה פעמים, ושעכשיו צריך להבין למה באמת, לא סופרים את הפנים, הרי נפלו מדרגות של הפנים. טוב, לא יודע. ונתחיל לתת טעם מדרגה למדרגה. למדרגה השלישית, שהוא מספר ארבע אותיות של הפשוטות, כן? כן, אז כאילו יש לו קושיה שהוא רוצה לטעון שאולי הכלל הזה שסופרים את הפנים ולא את האחוריים, יכול לגבור על הכלל שאנחנו סופרים את המדרגה הכי עליונה שנפלה, כן? כי למשל, נכון שנפלה
המדרגה השנייה, שזה אחוריים, אבל גם נפלה המדרגה השלישית, שזה פנים, אז היינו צריכים לספור את הפנים, שראו פנים. והתשובה שלו, שהמדרגה השלישית זה 26. ואנחנו כבר יש לנו כלל שלא מונים פעמיים אותו מספר, כי 26 מתחבר עם העליון, שזה 26 לשם מה. אז מילה, המדרגה השלישית לא באמת נפלה, כי הוא מתחבר לשם מה. כן, אז עכשיו בוא נמשיך איפה עוד יש מספר פנים שהיינו צריכים לספור, זה מדרגה שביעית, כן? זה השם בן הידוע. ועוד פעם, למה אנחנו לא מונים אותה? זה עוד כבר חוזר לקושיה קודמת, למה אנחנו לא סופרים את השם בן עצמו, כאילו המדרגה השביעית? ויש לו תשובה אחרת לזה. אבל אתה ממש לא תיך, צריך לזכור כלל באופן כללי של הוויה דה בן, כי היא בחינת שתי הוויות ממש, שנקראת מרת המכפילה. לא מי נקראת מרת המכפילה? קודם כל, בן זה... כן, למה זה נקרא מרת המכפילה? קודם כל, בן זה גימטריה שתי הוויות, כן? אז יש פעמיים שני הוויה. ועוד פעם, עוד יותר מזה, אתה יכול לראות שכל שעות מההוויה היא כפולה, כן? כי ההי זה שתי ה, הוו זה שתי וו, וגם היוד זה שתי יוד, כי וו ודלת זה יוד, כן? ומה זה השתי הוויות האלה? הם בחינת זה ונוק. הראשונה זה הזה, והשני זה הנוק. וזה העניין של השם זה. ולהיות כי אין עניין זה נעשית באלה מזה, הם לנוטו בבחינה לפני עצמה בנוקווה, לכן אין אנו מונים מספר הוויה זו שהיא בן כנזכר. לא יודע, זה מוזר, כן? אומר שבגלל שהבן זה בחינת הנוק, ו... חצי מהשם בן זה בעצם עזה, אז אי אפשר לספור את זה, כי זה לא הבחינה שלה. אז הוא שואל את עצמו, על עצמו, שאני אספור את החצי הראשון. כן? אבל נענו, כי גם הוויה הזו נשארת דבוקה למעלה מהוויה הראשונה, וכן גם היא אינה נמנית, גם הדרגה החמישית. כן, ובעצם התשובה שלו, שזה נכון, שאנחנו היינו יכולים לספור 26 חלקים מתוך ה-52 חלקים, אלא ש-26 חלקים זה הרי... אותו דבר כמו המדרגה השנייה, כן? ולכן הוא לא יורד. למה הוא לא יורד? הראשונה, כן? כי הרי הראשונה זה השם הוויה כפשוטו. וזה אותו דבר כמו המדרגה השביעית, כאילו ה-26 מתוך המדרגה השביעית הוא אותו דבר כמו המדרגה הראשונה, זה לא יורד בכלל, זה ירד רק החלק שלה. וחלק שלה לא בן, אז... מי אפשר לספור את זה? משהו כזה, לא מבין את החשבון הזה. עכשיו, למה לא מונים את המדרגה החמישית? שזה עוד פעם מאותו סיבה, שבחינת 9 אותיות המילוי שבה, כן, האותיות של המילוי, ממילא המילוי עצמו הוא עכשיו הסביר למה לא מונים, אבל מה עם אותיות המילוי? הוא אומר לאותו טעם, כי עיקר אותיות הוויה זו דבן במילוי ובן זב, לכן אינו נמנה בנוקווה. עוד סיבה מעניינת. קצר, עד כאן, הנהן בהם מספר כל רפח ליצות, איך הם 4 פעמים אב, ו3 פעמים אב הראשונות הם בחינת פנים, והרבי זה בחינת אחוריים. אמנם שורש 4 בחינות אב, הנזכר הם בחגת ומלכות כנזכר לאל, אז עד כאן אנחנו לומדים. אז כאילו, הקטע הזה הוא יושב את שלושת הדברים האלה, למה לא ספר את השם, את מדרגה החמישית של השם, מה? ולמה השם בן יש לו את כל החילוקים בין ה... שער הבחינות, ואת זה הוא יושב עם כל האילוץ, הדרך כמאלה שהוא עכשיו עשה, שאולי הם מעניינים, הוא צריך להבין אותם יותר טוב. ועכשיו בקטע הבא הוא הולך להסביר את המדרגות של הנצחות יסוד, וזה פחות או יותר הדרש הזה. אנחנו נלמד את זה בפעם הבאה. אוקיי? תודה. כל טוב, תודה. Where's my...